ניקי! שלום. שלום. מה? מה זה? מה זה? כן? מה זה? ניקי, תעשי ביי ביי. תעשי ביי ביי. הופה. קוקו. שלום. מה זה? כן? מה זה רגל? תעשי ביי ביי. ביי ביי. כן, ביי ביי. קוקו. וקוקו. הופה. קומי, קומי. בא? יא. ביי ביי. אופסה. שלום. קוקו. קוקו. לא, אני לא נותנת לך. לא ולא. לא ולא. ניקי. ניקוש. היי. תעשי שלום. תעשי שלום, שלום, שלום. קוקו. קוקו. מה את עושה? את זה? תעשי ביי ביי. אני רוצה שתעשי ביי ביי. תעשי ביי ביי. ביי ביי. ביי ביי. בואי, תני לי יד. תני לי יד. ביי ביי. ניקולי. ניקול. ניקי. קוש קוש. שלום. מה את עושה? מה את עושה? יאיה? מה זה? קוקו. וקוקו. תעשי שלום שלום. תעשי שלום שלום. תעשי ביי ביי. תעשי ביי ביי. איפה ניקול? הנה ניקול. קוקו. לא, לא, אני לא מרשה. בואי. תעשי ביי ביי ונכבה את המצלמה. תעשי ביי ביי, תגידי לי ביי ביי בבקשה. ניקי בבקשה. תעשי ביי ביי. ביי ביי. ביי. מה? יא. ניקול שוב. לא, אני לא מרשה לך. אני לא מרשה לך. אני ממש לא מרשה לך. ביי.